נכון, אבל אני רוצה לשמור על אופטימיות. יש חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה בכתבה הזאת על אום אל-פחם, על העיר שכל כך אוהבת כדורגל, וגם סובלת קצת מהאהבה הגדולה הזאת. فريق واحد لما كتدرب منيح هاي اليوم كتدرب منيح جماعة بنيامينا هي الوحدة هاي الوحدة جاتكم بس دائما مع بعض ماشي؟ ماشي؟ ان شاء الله مع بعض מי זה הקפטן כאן? מה אתה אומר על הקבוצה? אני מקווה שאנחנו נעלה ליגה. איך אפשר לעלות ליגה? משחקים על חול, מתאמנים על חול? מה לעשות, זה המגרשים אצלנו. צריך לעירייה, תעשה לנו מגרשים. לא משקיעה כסף בכדורגל, כלום. إذا بشوف لعيبة كبار مش الطبخين إذا بشوفكم أنتوا واقفين تعملوا لي تسكر على الملعب خلاص ובפחם עם 60,000 תושבים, העיר שנושמת, חיה ובועטת כדורגל. האנשים פה מטורפים על כדורגל. אנחנו במגרש הראשי, ובכל האמצע מלא מהמורות, בורות וחול. אני אישית, אם היה לי ילד, לא הייתי נותן לו לשחק ולהתאמן במגרש. מה אתה אומר? אני מבין שאתה השוער. ואני חושב שאתה סובל פה הכי הרבה בקבוצה. אתה צריך לזנק על חול כל הזמן ועל אבן. אין מה לעשות, אין מה לעשות. אני צריך לשחק כדורגל, לא יודע שג'ורג' שעושה שחקנים, זה רצון ומוטיבציה. אצל המוסלמים יש 5 תפילות. כל הורה שלהם צריך להגיד כל יום 5 פעמים תודה שהם חוזרים מאימון, לא פצוע. סבח אל-נור. וואו, איזה יופי. איזה יופי, איזה נופי. קבוצת מכבי אום אל-פחם זה בדם שלי, הכדורגל זה בדם שלי. אמרתי להם, אני יכול לוותר על הילד מהילדים שלי, על הקבוצה לא יכול לוותר. יש לנו בעיה באום אל-פחם, בעיה רצינית אמת. אין לנו עירייה שמחזקת את הכדורגל. אין לנו עירייה שעוזרת מבחינת כספים. איחוד יציל את המצב? כלומר, הכסף שהעירייה נותנת לקבוצות ביחד יציל קבוצה אחת? 3 שנים, 4 שנים אני מנסה לעשות איחוד, אפילו עם חברי הנהלה אני לא מצליח, אני נכשל. אם אין איחוד, אין עתיד לילדי אום אל-פחם. ג'בתה, صح, יופי, תניע טוב, צד שני, יופי, יופי, יאללה, סביר, הלו! מה המטרה שלך איתם? עוד 3 שנים, 8 לפחות מהם צריכים להוביל את הבוגרים. 8 לפחות, זה. אני, החלום שלי לראות אום אל-פחם בליגת העל. החלום שלי נצא מאום אל-פחם, נצא 4,000 איש, 5,000, 6,000 איש, נגיע לבלומפילד. יש לי כמה חלומות. החלום הראשון זה לעלות את המקבוצה לליגה. אנחנו עשינו את זה. החלום השני שלי זה בעוד 3 עד 5 שנים לחבור למאמן בליגה הלאומית ליגת העל. החלום השלישי שלי זה שאתה, אבי מלר או שגיא כהן, תנתחו באולפן אחד המשחקים שאני אנהל אותם. עדיין לא תנתח לי משחק שהוא מאמן, אבל תנתח לי אימון. או בעצם תגיד לי למה אתה כן אופטימי. כי זה קונטרסט אדיר, כן? אבל אני אומר שאם באמת הבעיה היא הבעיה של כסף, וכסף ברמה שבא לשפר מתקנים כאלה, זו אמורה להיות בעיה קטנה. הפוליטיקה מנצחת באום אל-פחם, אנחנו יודעים. העירייה לא מתעניינת כל כך בכדורגל, אבל מ-65,000... נדמה שגם לעירייה באום אל-פחם ובהרבה מקומות במגזר יש להם ערימה של בעיות לפתור לפני שהם מגיעים לדשא. נכון, אבל בכל שאלה ששאלתי לגבי האחראים לבעיות, תמיד לא הייתה שום שאלה של קיפוח או של מקום לשיפור של הרשויות האחרות. כלומר, הערבים לא מרגישים באום אל-פחם שאנחנו היהודים זה הבעיה, אלא שהם, הערבים שאחראים על המצב שם, לא עושים מספיק לשפר אותו. אנחנו יכולים לעזור להם עם תרומות ועם דברים אחרים, אבל מעשית האימון של השחקנים, הכמות של הילדים שמתאמנת שם, האהבה של כדורגל בין 65,000 איש בעיר הזאת, כל כך גדולה שאני מאמין שאפשר לקדם אותם. ולא בהרבה כסף. ונדמה לי, איציק, שגם הסיכוי למצוא
את כוכב העל של המחר, הוא יותר שם. לקחת לי את מה בוודאי, שהתכוונתי להגיד. תגיד. בעוד עשור, דווקא בגלל אותה מצוקה שראית עכשיו בכתבה של אבי, דווקא בגלל אותם תנאים שראית, חדר הלבשה, מגרש, כל התנאים מסביב. בעוד עשור מהיום, אולי 15 שנה, המגזר הערבי, הכדורגלנים של המגזר הערבי, יהיו דומיננטיים הרבה יותר לדעתי מהכדורגלנים של המגזר היהודי. כי אם תלך לכל עריות הפריפריה, תלך לכפרים ערביים, תראה, בכל שכונה, בכל רחוב, משחקים כדורגל, כי אין מחשבים, אין אייפונים, אין אייפדים, מתעסקים בכדורגל, אוהבים כדורגל, הכדורגל זה החלום שיוצאים אותם מהבעיות האלו. היום תלך לערים הגדולות בישראל, כל הילדים משחקים כדורגל. יש הבדל עצום בין לשחק כדורגל בפלייסטיישן לבין לשחק כדורגל עם כדור. 30%. הרסת לי עכשיו, הרסת לי לילות של בילוי, כי אני חשבתי עד עכשיו שזה בדיוק אותו דבר. 30% משחקני הנערים והנוער של נבחרות ישראל הם ערבים. כן? ועוד 10 שנים, ועוד 15 שנה זה יגיע ל-50 ו-60%. היה לנו שחקן לאומי בכל מקום, קישור, התקפה, הגנה, רק שוער עוד לא היה, והשוער הזה שראיינתי אמר, אני רוצה להיות השוער הראשון, אבל אני צריך תנאים, ואני צריך גם שיביאו מאמני שוערים. לא רק זה, הוא אמר משפט מאוד חשוב שמאוד אהבתי בכתבה, דשא לא עושה את השחקן בעקבות התנאים האלו, אלא הרצון והמוטיבציה כשהוא נמצא במסגרת הזו. כשהוא יגיע למסגרת טובה יותר, עם תנאים הרבה יותר טובים, הרצון והמוטיבציה שליוותה אותו לאורך כל הקריירה שלו, תוסיף לו המון ברגע שהוא יקבל את התנאים הטובים. זו גינה שצריך להשקות וקל להשקות אותה. דשא לא עושה כדורגלן, אין רצון ומוטיבציה, בזה נסכם את המחצית. וגם כישרון אם אפשר. וגם כישרון אם אפשר. מרק כהן עם טונות של כישרון יהיה כאן בלילה. עכשיו ביירן מינכן וברצלונה עם קצת כישרון. אולי מאחד מהשחקנים האלה יצא משהו, בוא נראה.